אנחנו עוברים לדובר השלישי, מור דניאל. הוא דוקטורט במרכז ללשונות היהודים וספרותיהם באוניברסיטה העברית. כותב את עבודתו על הלשון העיתונות בערבית יהודית מתוניזיה, בהדרכתה של פרופסור עופר תירוש בקר, ראשת המכון בן צבי. הוא ידבר היום, כי הם החליפו, העיתונות הערבית היהודית בתוניזיה והמניפסט הגזע. בבקשה, מור. טוב, שלום לכולם, ותודה רבה לפרופסור סעדון שהזמין אותי להרצות בפניכם. רבים אינם יודעים, אחרים מתפלאים ומתגאים למשמע העובדה הבאה. הקהילה היהודית בתוניסיה הדפיסה באופן יחסי את כמות העיתונים הגדולה ביותר מבין קהילות צפון אפריקה והגדולה ביותר מבין קהילות ישראל במזרח. לא פחות מ-79 עיתונים יהודיים בלשון הערבית היהודית ראו בתוניסיה אור בין השנים 1878 ל-1961. נוסף עליהם הופיעו בתוניסיה בתקופה הזו גם 48 עיתונים בשפה הצרפתית, אחר כך נשמע גם את הרצאה בעניין הזה, ו-16 עיתונים בשפה העברית. בסך הכל הופיעו בתקופה הנידונה בתוניסיה לבדה 143 עיתונים יהודיים. וזאת בקהילה שבסוף המאה ה-19 מנתה כ-40,000 איש בלבד, ובשנת 1948, שנת הקמת מדינת ישראל, מנתה כ-70,000 איש. לפיכך אין פלא שבעיתונות זו הייתה רב גוניות וכוחה לסרטט את תולדותיה של קהילה יהודית שקיימה חיי תרבות ענפים ותחומי העניין שלה היו רחבים ומגוונים. תחומי שיח רבים זכו לקבל ביטוי על דפי העיתונים. ענייני קהילה, אירועים מן העולם, מצב של קהילות יהודיות שונות, הזירה הארץ ישראלית וכיוצא בזה. המפעל הציוני, סיפורים בהמשכים, מאמרי דעות, בדיחות. בנוסף לכל אל נזכרו בקפידה גם גילויי האנטישמיות שקדמו למלחמת העולם השנייה באירופה ובתוניסיה עצמה, ואירועי מלחמת העולם השנייה בחזיתות השונות. גם החוקים האנטי-יהודיים הראשונים והחשובים ביותר שחוקקה הדיקטטורה הפשיסטית האיטלקית בראשותו של מוסוליני במהלך חודשים ספטמבר לנובמבר 1938 נזכרו בקפידה רבה בעיתונות הערבית-יהודית שיצאה לאור בתוניסיה. העורכים והכתבים בעיתונים השונים עקבו בדריכות אחר הפרסומים בעיתון הרשמי של ממלכת איטליה, אני מקווה שאני אגיד את זה נכון כי איטלקית אני לא ממש יודע, גזטה אופיסיאלה דה ריניו דה איטליה. כמו גם אחר הפרסומים בעיתונים נוספים שראו אור בארץ המגף, ובעיתונים מערביים נוספים, זאת על מנת לסרטט בפני הקוראים את התמונה השלמה ביותר בנוגע למצבם של אחיהם בני קהילת איטליה. העיתונות הערבית-יהודית של טוניסיה הגישה סקירה מפורטת של הצווים שיצאו מטעם מועצת השרים, נחתמו על ידי המלך ויטוריו אימנואלה השלישי ואושרו על ידי הפרלמנט הפשיסטי. התגובות מטעם הקהילה היהודית באיטליה נוכח המדיניות החדשה נזכרו אף הן, ולצידן הקולות שנשמעו בזירה הבינלאומית נוכח המדיניות האיטלקית האנטישמית, עליהם ארחיב בהמשך. הזיקה בין הקהילות של טוניסיה לבין איטליה, שפרופסור סעדון נגע בזה בהרחבה, אבל אני ממש אזכיר את זה כדרך אגב, הזיקה בין הקהילה היהודית לבין טוניסיה לבין איטליה והקהילה היהודית שישבה בה הייתה חזקה מאוד. בעיר טוניס ובערים טוניסאיות נוספות ישבו קהילות יהודיות של סוחרים איטלקיים שקיימו קשר הדוק עם מדינת האם, המבוססת
מביניהן הייתה קהילת הגרנה, אנשי ליבורנו שישבה בתוניס, וניהלה קשר רציף עם עיר הנמל הטוסקנית ושורשיה בפזורה הפורטוגזית. ראשוני היהודים הפורטוגזים שהתיישבו בתוניסיה כבר במאה ה-16 יצרו קהילה שממש במאה ה-18. אותה אליטה יהודית איטלקית קיימה קשרי מסחר מאוד מאוד ענפים והייתה מעורבת בכלכלה גם מבית וגם מחוץ. וחלקם, כמו שהוזכר כאן, קיבלו אזרחות איטלקית. הראשונים ב-1860 כבר התחילו לקבל אזרחות. החלתו של הפרוטקטורט הצרפתי ב-1881 זיכתה את הקהילה הזאת בייחוס מאוד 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 גדול, והיא נתפסה כאירופית וכמערבית, ולא כבת לתרבות הערבית. אני, האמת שבעיתונות אני רואה את זה בצורה מאוד מאוד ברורה, את ההבדל בין היהודים שהמוצא שלהם טוואנסה, מה שנקרא, לעומת הגרנה, אם זה בתי כנסת נפרדים, קבורה, המון המון מאבקי כוח. לאחר שעמדתי על זיקה בין טוניסיה לבין איטליה, ניתן להבין בבירור את ההשפעה הישירה של המהלכים בזירה האיטלקית ערב מלחמת העולם השנייה על הקהילה היהודית של טוניסיה. בדגש כמובן על הקהילה של הגרנה. כעת הגשת לתאר בפניכם את המצב של הקהילה היהודית באיטליה ערב פרסום חוקי הגזע, כפי שהיא עולה משני עיתונים שיצאו לאור בשתי קהילות יהודיות בתוניסיה. קהילת טוניס וקהילת סוסה. זה בעצם העיתון הראשון שקוראים לו אל יהודי, כן. העיתון הזה בעצם, כתוב לכם באמת את הפרטים הטכניים מול העיניים, ערבית יהודית זה משהו שהרבה אנשים באמת לא פגשו מימיהם, אני נתקל בזה כל כך הרבה שאני צריך להסביר מה זה בדיוק ערבית יהודית. אגב, גם מבחינה לשונית אפשר לראות את האיטלקי צרפתי בעיתונים האלה. אני עכשיו עובד על פרק שלם של שאלות מאיטלקית ומצרפתית, ואני רואה שם ממש מאבקים בכתיבה עצמה. לפעמים אני רואה סיומות שהן איטלקיות לחלוטין, ולפעמים מהצרפתית, והרבה פעמים אפשר לראות את הפער הזה בין השפה בעצם שהשפיעה על הכותבים עצמם. אז העיתון הזה הגיש עדכונים שוטפים בנוגע לצווים האנטי-יהודיים שהופצו באיטליה. למשל, פורסמו איסורים על ניגון של קטעים מוזיקליים פרי עטם של כותבים יהודיים ועל נישואי תערובת. פורסם צו המרחיק יהודים ממשרות הוראה, עריכת דין ורפואה, וכן הובאו בפירוט סיפורי הגבורה של גנרלים יהודיים בכירים בצבא האיטלקי שהורדו בדרגה בעקבות יישום הצווים. לצד אותם כתבות של סקירה נכתבו גם מאמרי דעה וניתוח של המהלכים בזירה האיטלקית, מתוך רצון אז להבהיר את התמונה ולשים קץ לשמועות ולהשערות הבלתי פוסקות סביב הגורל הלא ברור של יהודי איטליה. אני חושב שאותם מאמרי דעה תמיד מפתיעים אותי עד כאילו עד מאוד, בעיקר היכולת באמת לאינטגרציה של כל כך הרבה מידע, ואותו אדם שבעצם ישב וכתב את מה שבעצם על ליבו, באמת מראייה מאוד מאוד רחבה של האירועים, שתמיד זה מפתיע אותי, אז פה אני אתן לכם איזה תאימונת. בואו נתחיל. איפה הן המדינות הרחמניות? מדוע הן לא מתאמצות למנוע את העושק ואת העבדות של אותם יהודים מסכנים ומיוסרים באיטליה? באיטליה גם שם מרגישים את זה. היהודים הורחקו ממשרותיהם הבחירות, וכל היהודים שמוצאם גרמני ומתגוררים באיטליה נושלו מרכושם. זאת בהתאם לדרישתו של היטלר. ובהונגריה, גם שם היהודים אינם חיים בטוב. אומרים שקבוצת יהודים מקהילת הגרנה יצאה מתוניסיה לאיטליה כדי לבדוק מה בדיוק קרה ומה עתיד לקרות. עד עכשיו אף אחד מהם לא שב. אני יודע באמת שהעניין הזה, שהוא קצת מעבר, יש פה איזה סוג של אקטיביזם אפילו, של אנחנו לא יודעים מה קורה, שמישהו באמת ייקח את העניינים לידיים ויעזור לנו לשפוך אור על העניין הזה. זה חוזר ומופיע שוב, ובאמת משיחות שלי עם פרופסור סעדון, זה באמת אירוע שלא ממש מכירים אותו האנשים האלה, משלחת, לא יודע איך לקרוא את זה. אז זה ההמשך של זה. האם עבדה התקווה? יהודי טוניס שמוצאם איטלקי שלחו שליחים לרומא
כדי לברר פרטים על המצב. אולם עד עכשיו אף אחד מהם לא חזר. בעקבות זאת מילאו תחושות ושמועות את עירנו, וכל התושבים באו במבוכה. איך לא? איך הם לא יהיו נבוכים? הרי הם לא שמעו מהם דבר, הם לא יודעים אם שליחים אלה יקבלו או שיוכנסו לבתי הכלא. אולם האמת התבהרה היום. נראה כי ההצהרה שנתן מלך איטליה לרב פרטו אינה אלא עניין נלווה ולא תהיה בעקבותיה שום פעולה. מוסוליני עומד בראש המדינה האיטלקית, אך אפילו הוא כפוף להיטלר, ואנוס לעשות את מה שהבוס רוצה, והבוס שונא את היהודים. מה לעשות? האם איטליה שתמיד שמרה על היהודים והחשיבה אותם לילדיה, תחויב לנטוש אותם ותמנע מהם שוויון בפני החוק? ליבי מזועזע למשמע הבשורה. האם איטליה תעשה את שעשה הבוס בגרמניה ותבזוד את הרכוש של היהודים? האם איטליה תגיע לרמה השפלה הזאת ותלך בעיניים עצומות אחרי הבוס היטלר? בפעולותיו המכוערות נגד היהודים אין שום ספק ואין תקווה. היום איטליה נכנסה לדרך שחורה שאין ממנה חזרה. על היהודים להודות במציאות, לדעת איך להתמודד איתה, ולא להיות שעננים ולהגיד המצב ישתנה. חייבת להימצא דרך להציל את 20 ו... טוב, זה מספר לדעתי שהוא לא קודם, נכון? אני חושב שהיו 44,000 יהודים באיטליה, אבל נסלחנו על זה, שמתגוררים באיטליה את חייהם ואת פרנסתם, לא לדחות זאת כדי שלא נחמיץ את הרגע, הרי אין שיפור במצבם. צריך לעמוד מול העושק בהווה, כל עוד כוחו של היטלר אינה אבסולוטית באיטליה. בואו נעבור לעוד עיתון. זה עיתון בעצם מהעיר השלישית הגדולה בתוניסיה, ובאמת אחת הקהילות היהודיות הגדולות בתוניסיה. נשמה, אוקיי? זה העיתון בעצם שיצא לאור במשך פרק הזמן הארוך ביותר, שימו לב, זה המון שנים שהוא בעצם ראה אור, מדובר בשבועון, וכמעט 41 שנה הוא ראה אור. האמת שהדוקטורט שלי לא ממש מתעסק בקהילה הזאת ספציפית, ובאמת הלכתי ובדקתי במשך חצי שנה הרלוונטית לענייננו את הפרסומים בהקשר של... של מניפיסט הגזע, ובאמת שהיה שם אוצר מטורף, המון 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 כתבות שמתעסקות בזה. הופעתו של העיתון הזה הופסקה למשך יותר מחצי שנה, בנובמבר 42 למאי 43, היה זה כאשר טוניסיה הייתה נתונה תחת כיבוש גרמניה, והוכלו בה חוקי צרפת הבישית, הפרו-נאצית. כמו בעיתון אל יהודי, מתוניסקה, בעיתון הזה פורסמו באופן שוטף כתבות סיקור ודיווח. אני באמת לא מביא את הסיקור והדיווח, אני חושב שזה אולי פחות זה רלוונטי, אבל פחות כזה מעניין כמו תורי הדעה, שבעיניי לחלוטין מוסיפים יופי של נדבך היסטורי. באופן שוטף כתבות של סיקור ודיווח פורסמו על הצווים האנטי-יהודיים ועל היישום שלהם. פרט לכך פורסמו גם מאמרי דעה רבים שעסקו רבות בשאלה איך קרה הדבר. איך לפתע הפך האדון מוסוליני את אורו ושינה באופן מוחלט את המדיניות שלו כלפי היהודים. בסדרה של תורי דעה שפורסמו בין החודשים יולי לדצמבר שנת 38, ניכרת האכזבה הגדולה מהמדיניות בהנקת העריץ, נוכח האמון הגדול לא זכה הן מצד הקהילה היהודית של איטליה והן מצד קהילת יהודי לוב וטוניסיה. אז פה זה באמת, זה בעצם המוציא לאור, שבעצם בית הדפוס העיקרי שהדפיס בעיר סוסה, זה בית הדפוס שנקרא דפוס נג'אר. זאת באמת הקהילה עצמה, וזה הקטע עצמו. עד עד גוברת האנטישמיות גם ברוב מדינות אירופה שבמאות הקודמות גינו אותה. עד לשנתיים האחרונות גם איטליה התרחקה מכל השנאה הזאת. לא נשכח את הדברים החשובים שכתב האדון מוסוליני בעיתונים בראשית עיתונו של היטלר. את הגינוי של האמירות המפלות בין בני האדם על רקע דם וגזע. אין צורך שנציין בעריכות את האירוע שהזכיר הודרו ממותו ויטוריו אמנואלה, מלך איטליה הנוכחי, כאשר הפנה אליו הצער הרוסי שאלה בנוסח "היש אצלך באיטליה יהודים?" ענה לו מיד המלך הנעלה. באיטליה אין יהודים, יש איטלקים. כאשר צפינו מהצד בהתרחשויות האחרונות בעניינם של יהודי טריפולי,
שיקו בכולנו כרעם ביום בהיר, שיקרנו לעצמנו ואומרנו שאין זאת אלא עמדתם של קומץ מנהיגים בורים. גם כאשר בישרו לנו על הפסקת השמעת קטעים מוזיקליים בריתם של מלחינים יהודים, לא נתנו לכך כל חשיבות. פקפקנו בכך וחשבנו שמדובר בחדשות מוטעות או בשמועות. לא התעוררנו גם כאשר פורסמה הידיעה הרשמית מאיטליה בעניין התנועה הציונית, לפיה יש תועלת בהקמתה של מדינה יהודית, אך לא בפלסטין. גם אז אמרנו לעצמנו שאין זה אלא עניין פוליטי, הקשור ביחסים בין המדינות, וייתכן שאמרה זאת היא לתועלתה המדינית של איטליה. אפילו כאשר חלק מהעיתונים המשפיעים באיטליה וההנהגה הפשיסטית יצאו באמרות גסות נגד היהודים, תגובתנו הייתה שאין אלה עמדות אישיות שאינן מייצגות או קשורות בממשלה האיטלקית. יש פה המשך. היום, מה נגיד היום, על החדשות האחרונות שמגיעות מהמלומדים ומהמשכילים של איטליה, שהודיעו באופן רשמי על היות הגזע האיטלקי גזע טהור, שאל לו להתערבב עם גזעים אחרים, ובפרט עם הגזע היהודי. זמן קצר לאחר שנשמע הפזמון הזה, יצאו רוב העיתונים הפשיסטים במתקפה נגד היהודים. באמירות מציסות נגד היהודים המפגינים, שמציטות גם נגד אותם השותקים. עד לכדי כך שאחד מהעיתונים האיטלקיים הגדיל לכתוב שאותם יהודים שאינם פוצים את פיהם, הם היהודים הצבועים והמזיקים ביותר. הרי כבוד האפיפיור הנעלה לא איחר לפרסם את התנגדותו ויצא נגד ההתפתחויות האחרונות. בפורום גדול מול נכבדים ומבקרים, הוא נשא נאום מרשים בו הביע את צערו על המדיניות בנקטה איטליה שלדבריו פשוט חצתה את הגבולות. לדבריו יש במדיניות זו פגיעה בחופש ובשוויון בין בני האדם והיא מנוגדת לעקרונות הדת הנוצרית. נוסף על כך אמר כבוד האפיפיור שכל ההתפתחויות האחרונות מזירות נזק גדול לאנושות ולדת הנוצרית. יש מאמרים נוספים, אני באמת קצר בזמן אז אני לא ארחיב יתר על המידה, אבל יש מאמר ארוך מאוד על מוסוליני אז והיום ואיך באמת קרה הדבר שהוא שינה את אורו. יש ממש סקירה היסטורית של 20 שנה אחורה על המצב של היהודים אז לעומת איך פתאום זה קרה. דבר נוסף שאני באמת חשוב לפני שאני אסיים שאני אזכיר, במקביל למאמרי הדעה מאלפים הובאו בפני הקוראים גם עדי התנגדות למדיניות האיטלקית החדשה שהגיעו ממוקדים שונים ברחבי העולם. אני אתן באמת רק דוגמאות. פרט לעמדתו של האפיפיור שכבר שמענו, למשל, הקהילה היהודית בניו יורק תקפה את המדיניות החדשה נגד היהודים והדגישה כי צעד זה הוא חיקוי של המדיניות הגרמנית והוא מבזה את איטליה אל מול העולם התרבותי. נוסף על כך היא הזכירה את ההישגים הגדולים של יהודי איטליה והודתה להם על כך. למשל, בתי הספר היהודים בארץ ישראל שלחו מכתב מחאה לקונסול האיטלקי בירושלים בו הם מודיעים כי בתגובה למדיניות החדשה בה נקטה ממשלת איטליה נגד היהודים, הוחלט להפסיק את לימודי השפה האיטלקית בכל בתי הספר, וכי המורים האיטלקים נשלחו כלעומת שבאו. קולות מצרפת, למשל, גורסים כי הסיבה לשינוי במדיניות של מוסוליני נעוצה בסירוב של בנקים מניו יורק שנמצאו בבעלות יהודית להעניק לעריץ הלוואות כספיות. יש פה תגובות ממצרים, יש פה לחלוטין תמונה מאוד נרחבת של המצב באיטליה, שזה מאוד מאוד נרחבת. תודה רבה לכם. הדוברת האחרונה, אבל לא פחות חשובה, קרן חלמית, סטודנטית לתואר שני